טוב, עכשיו סיימון וגרפונקל, האיחוד, אבל קודם קטע מהשיר. קשר על מים סוערים, איזה יופי. אחרי שנים של נתק בצוות המוזיקלי המפורסם, בגיל 83, הם החליטו שמשלימים. מצטרף עלינו דודי פטים, חוקר מוזיקה. שלום דודי. שלום יפעת. איזה בשורות. מהממות, מהממות, והנה זה אפילו התקליט המקורי של גשר על פני מים סוערים. תראה, טיפה אור, כן. הנה רואי. וואו. זה בעצם, השיר הזה זכה בגרמי, אגב. וזה מעניין, כי דווקא כשהאלבום הזה יצא, 1970, הם היו בשיא של השיא, של השיא של המחירות, ואז הם התפרקו. וכן, הם היו בנתק כזה 14 שנים. טוב, תכף נדבר על ההתפרקות, אבל קודם אנחנו בענייני שלום, אז רגע, אז כמה השיר הזה אהוב עליך במדרג? מה השיר אהוב עליך? האמת שאני אוהב את השיר הזה מאוד, אחד האהובים עליי, אבל Sound of Silence זה כאילו השיר בעיניי. שמציין מימים אלה 60 שנה, שמי היה מאמין ש60 שנה ושיר ישרוד, וגם הוא זכה לפרודיה ממש בשנה האחרונה, נחש אותי נחש וכל זה. כן. צמד מהמם, באמת פורץ דרך בתחומו. הם גם שינו בכלל את מוזיקת הפופ עד שעבר ביניהם חתול שחור ענק. נכון מאוד, למעשה הם הביאו את אמריקה החדשה לאמריקאים הצעירים, הם שילבו בין מוזיקת רוק ופופ למוזיקת פולק, שזה מה שאז בער בשנות ה-60, וגם שילבו מוזיקת עולם, מוזיקה אפריקאית, וזה משהו שלא נעשה עד אז, לצד ההרמוניות הבאמת מהממות שלהם. סיימון פעם אמר שהם הביאו את הדו-ווופ, שזה סגנון ברוק אנד רול, הניו יורקי. ובאמת הם, את ההשפעה שלהם אנחנו רואים עד היום בכל מלודיה כמעט שבה נדרש צמד או הרכב ששר בהרמוניות. כן, טוב, אז מה מביא אותם עכשיו לצו פיוס בגילם המופלג, 83, בגילם הצעיר? דרך המקרה האמת, סיפור די משעשע שיכול להיות פתיח לסרט הוליוודי, ארט גרפונקל במקרה שוהה במלון בו הוא גילה שגם גרושתו של סיימון שואה בניו יורק, ויום אחד במקרה הבן של פול סיימון הרפר פגש בגרפונקל שם במלון במסדרון, והוא החליט ככה לחבר ביניהם אחרי שכמעט 14 שנה שהם לא דיברו. הפעם האחרונה שהם היו על במה יחד הייתה ב-2010, והם ישבו לארוחת צהריים באותו מלון, ואז גרפונקל התראיין ואמר שהוא מרגיש אידיוט על זה שהוא בא לו לבכות על זה, על מה שהוא עשה לפול סיימון, שכאילו פגע ברגשותיו. בעצם הם החליפו לאורך השנים לא מעט העלבות הדדיות. נכון. הייתה תקופה שהם הופיעו, נכון דודי? הייתה תקופה שהם הופיעו והם אפילו לא דיברו ביניהם, תוך כדי. נכון, בדיוק הבאתי גם את התקליט הזה. במקרה הכנתי מראש. בבקשה. כן. טבעת יאוזיאל של הפטיפונים. הופעה בסנטרל פארק, בעצם מספטמבר 81, הם התאחדו למופע מאוד מצליח, ובעצם בהופעה שלהם באצטדיון רמת גן ב-83, עם הסיבוב הזה, הם באו במוניות נפרדות, עלו על מדרגות נפרדות, ומלבד לשיר ביחד הם לא דיברו אחד עם השני. באמת, היה שם איזה כסח שהוא עמוק מעבר לעניין הזה. יש כמה סיבות, פעם סיימון אמר שהוא לא אהב את זה שגרפונקל הלך לקריירת קולנוע בזמן שהוא נשאר לעבוד על השירים. צודק? הוא דיבר על זה ש... צודק, נכון, אבל מצד שני גם כל אחד רצה למשוך לכיוון אחר, אבל היה ברור שפול סיימון הוא זה שכותב את השירים, את המילים ואת הלחנים, וגרפונקל הוא כאילו הרגיש שהוא מעין טרמפיסט.
אז בעצם היה שם איזה משהו עמוק, אבל בכל זאת הם חברי ילדות, מגיל 12 הם מופיעים ביחד, היו בצמד בשם תום וג'רי, ואז סיימון וגרפונקל, ככה שלכל, אני מניח שלכל משפחה יש ריבים, לא כאלה, כן, אבל בסופו של דבר יש אהבה, והאהבה הזאת אני מקווה תביא אותם להתאחד אולי עוד פעם אחרונה, בגיל 83. רגע, על ה-80's דיברת על ההופעה החינמית שהם עשו המטורפת? כן, דיברתי על ההופעה. זה מה שזאת הייתה ההופעה שעליה אתה... ואגב, הם היו אמורים להקליט אלבום משותף, בסוף בגלל הקסח הם לא הקליטו וסיימו להוציא אותו לבד. אז הנה, אפשר לראות פה, אני עדיין לא מגלה את הזוויות, אבל הנה גיליתי. תגיד, מה הסיכוי באמת לקאמבק אמיתי? אי אפשר באמת לדעת, אני מניח שיש סיכוי די גדול, כי אמנם פול סיימון אמר שהוא פורש מהופעות והוא פורש מהקלטות, אבל הוא הקליט אלבום ממש לאחרונה. אז בואו נגיד שנבר סיי נבר, ועדיין הם לאורך כל השנים, גם אם הם היו בחילוקי דעות, הם התאחדו. אז אני מניח שעכשיו, דווקא עכשיו זה הזמן שלהם להתאחד ולתת לנו, לדור שלא ראה אותם בלייב, הזדמנות. יפה מאוד. טוב, יש לנו הערות מחברי הפאנל שלנו. כן, ענת קאר. משהו קצר. קודם כל, ארט גרפונקל הופיע לבד בארץ בבלומפילד לפני קצת פחות מ-10 שנים. אני הספקתי לראות אותו כאן. אבל משהו לגבי אותה הופעה בסנטרל פארק, הם הוסיפו אז לדה בוקסר, אחד מהשירים הכי גדולים, הכי מפורסמים שלהם, בית שהם עושים רק בהופעות, שיש בו שורה, "After changes upon changes, we are more or less the same." זה נראה לי די מסכם הכל, גם על ההתפייסות שלהם עכשיו וגם אולי על מה שצופן העתיד. יפה, גם אילן רוצה, גם אילן מכיר. היה צמד כאן לפני שנה, צמד זר, שאלה ערב שלם הופעה של השירים שלהם. ברור. פה צמד זר שעשה מסע הופעות בעולם, הגיע לפה, ראיתי אותו לפני שנה, ואם היו יודעים שהם תוך שנה התאחדו, כנראה שהיו... יפה. מה השיר האהוב עליכם? אשל, אשל צריך לחשוב על זה. לא, תשמעי, קודם כל... כשאתה מגרד בזקן... לא, קודם כל, התקליט הראשון שדוד שלי קנה לי היה תקליט שלהם, Sound of Silence, ואין, הם באמת בתבנית נוף מולדתי המוזיקלית. פול סיימון, דרך אגב, עשה קריירה מפוארת אחר כך, גם... עם התקליט שהוא עשה עם המוזיקה הדרום אפריקאית, וארט גרפינקל די כאילו נמוג אל תוך כמה סרטי קולנוע לא ממש מוצלחים. אבל בקריית מלאכי, מה שמעתם? בקריית מלאכי. בקריית מלאכי שמענו את חווה אלברשטיין. יפה, יפה. צריך גם לתת להם את הקרדיט לפס הקול של הבוגר עם דסטין הופמן. וואו, זה היה... חד פעמי. זה חלומי. דודי פטיבר, טייק שלך על העניין הזה של הבוגר. כן, אז גם את התקליט הזה הבאתי. בעצם הבוגר זה הסרט שהזניק להם את הקריירה. כן, כן. הסרט שהזניק להם את הקריירה, כי מייק ניקולס, שאגב, הם התאחדו בגלל המופע, לאחרונה, ב-2010, בגלל מופע מחווה, לא? מייק ניקולס פגש את פול סיימון, רצה שהוא יכתוב לו שירים לפסקול, סיימון השמיע לו כמה שירים, הוא לא התחבר, בסוף הוא השמיע לו איזה שיר שהוא חיבר מיסיס רוזוולט, על אלינור רוזוולט, והוא אמר לו תשנה את זה לרובינסון, ובעצם מיס רובינסון הפך להיות להיט, והסרט הזה, ברגע שהרכב בשנים ההן מופיע בפסקול סרט כל כך מפורסם, של גם מייק ניקולס יהודי, גם דסטין הופמן יהודי, ופול סיימון וגרפונקל יהודים, ההצלחה מסחרת. ורק אני אציין, דיברתם על חווה אלברשטיין, אז הפרברים היו בעצם סיימון וגרפונקל שלנו, והקליטו אפילו אלבום משיריהם. מדהים. ענת קאר, יש לך עוד שאלה טריוויה לפטימר? בוא נראה אם הוא יודע לענות. לא, שאלת לי השאלה על השיר האהוב עלינו, אז אני הכי אוהבת את Family Wherever I May Find Her, ואני חושבת שזה שיר שמעולם לא יצא בהקלטה רשמית, נכון? הוא רק בהופעות. הוא יצא בתקליט שלהם, האמת. הוא יצא בתקליט, כן, אני נתקלתי רק, בתקליט, רק כן. בגרסת הופעות שלו. כן, לא, אחרי. בתקליט הוא יצא בגרסת הופעה חיה, כן. אז אין לו הקלטת אולפן. כן. לא הקליטו את זה באולפן, שחבל. כמו ביי ביי לאב, שהם הקליטו בלייב, לצערנו. יפה, יפה. טוב, עוד מישהו רוצה להגיד משהו? מילה שלכם לסיום, אפרת. אני רק...
רק לוקחת איזשהו שביב של תקווה, שכמו גשר מעל מים סוערים, אנחנו נצליח לעשות את מה שהכי חשוב עכשיו, וזה להחזיר את החטופים. אז הכל סוער והכל מאוד מאוד קשה, אבל אם אנחנו נרצה, נבנה גשר ונעבור את התקופה הזו, ונביא את כולם לשיקום, גם את החטופים, גם את המשפחות, גם את החינוך, גם את המשטרה, בעזרת השם. השלום יתחיל מתוכנו. תודה רבה שיר, תודה אפרת, תודה שרונה, אשל, גרשון, ענת, אילן, זכרתי את כל השמות. יפה. טוב, עכשיו ריאיון מיוחד עם יצחק בריק, האיש שחזה את 7 באוקטובר, מגיע